צהריים טובים לדוקטור מיכל חמו לוטה, מנכ"לית מכון אלקה למנהיגות וממשל בג'וינט ישראל. צהריים טובים. צהריים טובים. כשאת מסתכלת באמת על תנועת המחאה הזו של השבועות האחרונים, את הרי מתעסקת בהכשרת מנהיגים ומנהלים. עד כמה את מתרשמת מהמנהיגות שצמחה מתנועת המחאה הזו? אני חושבת שיש פה תהליך מאוד מאוד מעניין, באמת שמנהיגות היום צומחת ברחובות לא פחות מאשר בכנסת. זה גוזל לכם את הפרנסה בתור מכשירי מנהיגים? אני א' לא חושבת, אני אשבור לך מיתוס, אני לא חושבת שאפשר להכשיר מנהיגים. אני חושבת שמנהיגות זה דחף, זה תשוקה, זה כישרון, זה גנטיקה. אני חושבת שמה שהמכון למנהיגות וממשל עושה בג'וינט אלקה עושה, זה באמת לאפשר להם להתחבר ליכולות שלהם, לאנרגיות שלהם, למודעות שלהם, ללמוד את העולם, ללמוד את האקוסיסטם. אנחנו מדברים על מנהיגים שהם lifelong learners. כל המנהיגים המובילים בעולם למדו לאורך כל חייהם, למדו את הסביבה, למדו את השדות, למדו את התיאוריה ולמדו את עצמם. ולכן הדבר העיקרי שאנחנו צריכים לתת למנהיגים זה אחד, לספק להם מרחב ללמידה, ושתיים, ללוות אותם בתהליכי מגה השפעה, וזה מה שאנחנו עושים. החבר'ה הצעירים היום, מסתבר, בלי שסיפקנו להם מרחב ללמידה ובלי שליווינו אותם בתהליך, בהחלט מפגינים מנהיגות ברמה הרבה יותר גבוהה ממה שאנחנו רואים הרבה פעמים. את מדברת על האנשים שהנהיגו את המחאה הזו? אני אגיד לך איפה זה מתחיל. זה מתחיל בעובדה הראשונה שבמקום לעשות פיצוליות, הם עשו ברית. יש פה ברית בין הסטודנטים לבין יזמי המחאה. הם מקפילים להם לקרוא לעצמם, נדמה לי, מרכזי או יזמי המחאה, לא מנהיגי המחאה. הם מבינים שהמחאה הזאת, המנהיגות שלה זה הציבור. ואני חושבת שזה שהם שילבו ידיים והצליחו להתגבר על האגו ועל הפרדיגמה הרגילה של למי הבכורה, או אני הבכור או אתה הבכורה, לא יכול להיות שנינו בכורה. והלכו לפרדיגמה של מנהיגות משתפת, של זה דבר אחד, ולכן הם הצליחו לעשות כזה תהליך שאני קוראת לו תהליך של חוללות, שבעצם הוא תהליך של מעגלי השפעה. גם לא ראינו אותם מתפתים להצטרף לאיזושהי מפלגה, וראינו לא מעט חברי כנסת, שרים וכו', מנסים איכשהו ככה לספח את האנשים אליהם. תראה, תחזיות זה נושא מעניין, אני מוכנה לחזות, למרות שאתה יודע למי ניתנה הנבואה, אני חושבת שיהיה מאוד קשה לעמוד בפיתויים, ואני חושבת שבסופו של דבר הם יתפתו. אני אצטער על זה. הם יתפתו להצטרף למפלגות? לפחות חלק, לפחות חלק. יהיה קשה, אתם תראו גם זה שדה השפעה אמיתי, מה לעשות? הפוליטיקה היא שדה להשפעה מערכתית. אני רק טוענת שיותר קל לחולל השפעה, מגה השפעה, בת קיימה, כשאין לך סמכות ואחריות. להרצל יותר קל מלביבי נתניהו היום. הרבה יותר קל, ביבי צריך לעמוד מול כל האילוצים הבירוקרטיים, מול כל האילוצים הקואליציוניים, מול כל האילוצים המפלגתיים, הפוליטיים, הבינלאומיים. הרבה יותר קשה להיות... זה נשמע שאם את היית היועצת שלהם, אז היית אומרת להם, חבר'ה, אל תצטרפו לפוליטיקה, תישארו ברחוב, תעשו רשימה של משתתפי אותם 400 אלף, ותשלחו להם איזשהו ניוזלטר שאומר בכל פעם, צאו לרחובות וכל פעם בנושא מתחלף. אני לא יועצת פוליטית. אני קודם כל... לא, יועצת ענייני מנהיגות. איך לנהל בצורה הכי אפקטיבית את האנרגיה הזו? אני רוצה לדבר עם עמיתי בממשל. אני גם חברה במועצה המייעצת למועצה לכלכלה, ויושבת עם חברי עמיתי למועצה המייעצת, ועם ראש הממשלה אחת לחודש. אני קודם כל הייתי רוצה לדבר לממשל. והייתי אומרת לו את הדבר הבא. כשיש כזו תופעה, וצ'רצ'יל אמר, אל תתבייש לשחות אחרי הזרם או לקחת את הזרם אחריך. כשיש כזו תופעה חזקה של מעגלי השפעה כל כך רחבים, הממשל חייב להיות מאוד מאוד פתוח עיניים וקרוי אוזניים כדי להקשיב, והוא חייב להיות בדיאלוג מתמיד. אסור שהדיאלוג יסתיים עכשיו כשוועדת טרכטנברג תציג את ממצאיה. הממשל צריך לבנות שיח ודיאלוג עם מנהיגות רחבה בישראל, כולל המנהיגות הצעירה של היום, כולל סטינג רחבים, עם ראשי ערים, עם מנהיגות חברתית, עם מנהיגות מתנדבת, יושבי ראש עמותות. אבל עדיין את אומרת... מנהיגות עסקית זה לא קיים. מיכל, את עדיין אומרת לי, האנשים האלה יותר אפקטיביים כשהם ברחובות. אני אומרת כך, אני אומרת שלממשל יש שלושה תפקידים קלאסיים, הוא קובע מדיניות, הוא עושה רגולציה והוא מספק שירותים וצריך להיות לו תפקיד רביעי, שזה תפקיד של ממשל מאפשר. אני אומרת שלהיות ברחובות יותר קל מאשר להיות מנהיג פוליטי. אבל זה גם יותר אפקטיבי בלהניע כוחות, ראינו למשל, עזבי את הדיור, בוא ניקח את נושא נגיד הקוטג'. אני חושבת... ראינו אנשים שפשוט נמנעים מלהושיט את היד אל המדף ולקחת קוטג', וראינו איך המחירים של זה יורדים. אגב, יכול להיות שזה הישג קצר טווח, אנחנו לא באים באמת, מתאמרים להגיד ששוק הקוטג' או שוק החלב שינה את פניו, אבל אנחנו רואים שמתחילה איזושהי דינמיקה, יש לזה אני כוח. אני רוצה לדבר על אפקטיביות בשני סוגי שינויים, כי שינויים גדולים יש משני סוגים, גם בינונים וגם גדולים. סוג אחד נקרא isolated, שינויים ממוקדים. עליית צהל הנגב זה שינוי ממוקד.
גדול, אבל ממוקד. אפשר לתכנן אותו, אפשר לשים חלופות, אפשר לתקצב אותו, בעלי הסמכות יכולים להוביל אותו, ומרבית הידע קיים. גם ההינתקות היה isolated change. שינויים כאלה גדולים מאוד, ששוב, בעלי סמכות יכולים להוביל, אפשר לתרגם לתוכניות אופרטיביות, לתקצב, והידע ברובו קיים. הממשל פי אלף יותר אפקטיבי מלהפעיל מאשר הרחובות. שינויים אחרים שהם הרבה יותר נדירים והם נקראים adaptive changes, שזה שינויים שדורשים שינויים במוחות ובלבבות של מאות ומיליוני אנשים לאורך שנים, לפעמים זה עשור ויותר, שינויים כאלה יותר קל להוביל מחוץ לממשל. רוב הממשל מוביל שינויים מערכתיים, אבל הם isolated, ולכן יותר קל לו, אתה לא יכול להוביל שינויים כאלה מבחוץ. זאת אומרת שאם אתה מנהיג שמכוון לשינויים בסדר גודל הזה, לך לבחירות, לך לממשל. אם אתה רוצה להיות הרצל או גנדי או אמא תרזה, אל תעשה את זה מהממשל, תעשה את זה מבחוץ. את מזהה אצל מנהיגים בכל הדרגים, בממשלה, ברשויות המקומיות, אפילו בארגונים חברתיים, איזשהו סוויץ' בראש כתוצאה מהמהפכה החברתית הזו שקורית לנגד עינינו ושאנחנו לא עדיין לא יודעים בדיוק לבוא ולהגיד עד כמה היא אפקטיבית. אני אסמן שני מקומות שבעיניי נדרש סוויץ' כזה, ואז אני אגיד לך אם הוא קורה. הסוויץ' הראשון הוא הסוויץ' של מעשה המנהיגות. אני חושבת שיותר ויותר אנשים שואלים את עצמם, איזה מין מנהיגים אנחנו רוצים להיות? אני חושבת שהטייקונים, שחלקם הם אני ואתה שפשוט עשו חיל, והם לא מבינים איך הוצמד להם השם טייקונים, מתחילים לשאול את עצמם שאלות ערכיות. זה לא רק כמופלז שקורה היום. נכון, בהתחלה זה נראה, מורידים מחירים להשתיק את הציבור. אני חושבת שיש כמה אנשים מאוד ערכיים שיעשו בדק בית אמיתי, ואני חושבת שנראה שינויים אמיתיים שהם יעשו, הם ישלמו שכר יותר הוגן, הם יעשו שינויים, הם לא ילכו על צדקה, הם יעשו שינויים אמיתיים פנימה בעסקים שלהם. אני חושבת ש מנהיגים נבחרי ציבור לגמרי, אני חושבת שהם יתחילו לשאול את עצמם, האם הם יכולים להיות יותר אפקטיביים במנהיגות משתפת, ולא רק במנהיגות של ראשון בין שווים, כי זאת מתודולוגיה אחרת, זה תמה אחרת. אז בנושא השאלות המנהיגותיות, אני חושבת שהאורות דולקים עכשיו, בקרב כל מנהיג שמודע להיותו מנהיג, יש לנו הרבה מנהיגים שלא יודעים את זה, מתביישים, אומרים, אני לא מנהיג, לא, אני לא, אני הרבה מאוד אנשים, יש מנהיגים בישראל ויש מנהיגים, התברכנו במנהיגה עם הרבה מנהיגים, כל אחד עושה לו שבת. אז אני חושב אבל שגם סט הערכים שנמצא פה בלב השיח הולך ומשתנה. אז זה השינוי הראשון, מי אני כמנהיג? למשל המושג סולידריות, אני לא שמעתי אותו 15 שנה. אבל זה הסוג השני, שזה שינוי, שאמרתי לך שינויים במוחות ובלבבות, זה בדיוק זה. זה שינויים ערכיים, עמוקים, שאנשים צריכים לבחון מי הם, מי הם רוצים להיות, איזה ערכים הם מובילים, בדרך כלל מנהיגים, זה מאוד יכול להיות שהם גם מקבלים לגיטימציה ללהיות כאלה, כי בעשור האחרון קידשנו דברים אחרים. נכון, קידשנו את הצמיחה כמטרה ולא כאמצעי, ורק את הצמיחה הכלכלית, לא דיברנו על צמיחה חברתית, לא דיברנו על צמיחה בהון האנושי, לא פיתחנו לזה מדדים, הפכנו צמיחה למשהו שהוא כלכלה בלבד, חשוב ככל שיהיה, והפכנו את זה מאמצעי למטרה. אני חושבת שהרבה מאוד אנשים היום עושים בדק בית ערכי. שזה בדק בית שונה. שזה כבר הישג בפני עצמו. נכון. ואני חושבת שבסוף, בקצה בקצה, כל האזרחים וכל המנהיגים היו רוצים מדינה שיש בה יותר סולידריות, שיש בה יותר לכידות. הרי אנחנו יודעים שהמדינות המאושרות בעולם באלף, הן לאו דווקא עשירות בעולם. המחקרים מראים לנו שקוסטריקה היא המדינה הכי מאושרת בעולם. כלכלית הם היו, אני לא זוכר באיזה מקום הם מדורגים, אבל בוודאי לא בשני העשוריות הפותחות. דהיינו, עושר, ה-well-being של הציבור, הוא הרבה מעבר למשכורת שלהם, הוא קשור באיזה חיי קהילה יש להם, והאם יש להם רשת חברתית תומכת, ואיזה שירותים הם מקבלים. הרבה הרבה יותר חשוב מאשר רק מדדים כלכליים. את אומרת שבעצם התפקיד המרכזי של מנהיגים בימינו, זה לבוא ולזהות באמת את כל החולאים האלה שאנחנו מדברים, ולעשות רברס מסוים על הערכים שהחברה הישראלית בעצם קידשה בשני העשורים האחרונים? אני חושבת קודם כל שמנהיגים הם קודם כל ולפני הכל משרתי ציבור. הם משרתים של ציבור. ממנו כוחם ובשמו הם פועלים. זה בהגדרה, השאלה אם גם בפועל האנשים האלה מרגישים כך, אם זה אותנטי. אז זאת ההתעוררות. חלק מהמנהיגים לפעמים, כשהם יושבים, ומה לעשות, בתוך המסע ההישרדות הפוליטי שצריך לעבור כדי להיות פה שר או ראש ממשלה, אנשים עוברים דרך חתחתים של סכינאות, קשה מאוד לשרוד, חבר'ה. ואז מה שקורה, הם באמת נסגרים במגדל שן, אין ברירה, מוקפים בכמה יועצים ואנשים חכמים. איך הוא יכול להרגיש את הדופק של הציבור? איך הוא יכול להתחבר אליו? ולכן, כן, חייבת, לדעתי, הולכת להיות איזושהי חוויית יקיצה
לכל מנהיג שהוא מודע לעצמו, זאת הולכת להיות קיצה כפולה, גם למנהיגות שלו וגם לערכים שלו. אין מנהיגות בלי ערכים. כן. אבל זה לא בושה לדבר היום שיחה ערכית, ואני חושבת שהשיח הזה של איזה ערכים המדינה הזאת רוצה לחיות לאורם, הוא שיח שצריך להתקיים. כי זה ויכוחים על ערכים. כל סדרי עדיפויות וכל ההקצאות האלה הם בעצם ייצוג של מערכות של ערכים. ולא התקיים פה דיון הרבה מאוד שנים, לא במה החזון של המדינה הזאת, ולא מערכים שמובילים את המדינה הזאת. אנחנו יודעים שתיים, יהודית ודמוקרטית. צדק ושוויון פעם היו היום. דוקטור מיכל חמו לוטם, תודה רבה לך. תודה רבה לך.